הנתונים, בעולם מבוצעות 55 מיליון הפלות בשנה. שלוש מאות הפלות לכל אלף לידות חיים. מרבית הדתות התנגדו להפלה מלאכותית וקבעו עונשים חמורים למי שיבצע הפלה מלאכותית. ב-11/3/2010 הפרלמנט אישר חוק המתיר ביצוע הפלות. שש מאות אלף אנשים יצאו להפגנה, נוצרים, קתולים. למה? לא רוצים הפלות. החוק לא מוצא חן בעיניהם. נתון מזעזע. היום בארץ מתבצעים למעלה מ-50 אלף הפלות בשנה. בארצות הברית, רופא שהתעסק בהפלות נרצח על ידי אדם, סקוט רודר, רצח את דוקטור ג'ורג' טיילר בחודש מאי אשתקד, ואמר במשפט, בחרתי לציית לחוק האלוהי, להציל תינוקות. זה גוי, גוי שכאב לו שיש רופא שמבצע הפלות. מרגיש את פעימות ליבך, ואני שומע את מחשבותייך, ויודע מה בליבך. הפלה, רבותיי, זה ארון פלילי, זה ארון חמור. כל אישה שבחיים שלה עשתה הפלה, צריכה לדעת שהיא חייבת לתקן את הדבר הזה, אם לא, אז שלא משחלה כתבו. עבירה גורת עבירה, והעונש של האדם הזה, רבותיי, חמור מאוד, וזוכרים לו את זה גם אחרי החתונה. אישה מתקשרת אליי, אומרת, אין לי ברירה, אני מפילה. אמרתי לה, תקשיבי, אם תפילי, זה הסוף שלך. טוב, אומרת, אני כבר איפלתי פעם אחת. אמרתי לה, אני מבטיח לך, התורה שלנו לא טועה. אם איפלת פעם אחת, אחרי שאיפלת גם נפלת. טוב מותך מחייך, זה התורה כתבה. מה היא אמרה? שבא לה לחיות? בת 25. לא בא לה לחיות. אמרתי, יודעת מה זה להפיל ילד? אתה יודעת מה זה, הפלה בגימטריה? הפלה בגימטריה זה איי, פי, למד, איי. יודעת כמה זה? זה 120. 120 זה שנות חיים. להפיל ילד בבטן זה להפיל ילד שיחכה לך 120 שנה, הוא יכניס אותך לגיהנם. תדעו לכם, כל מה שמזהירים הרופאים, המיני עוברים שיש להם חס ושלום, מומים בלב או במוח, כל דבריהם לא נכונים. יש לי ניסיון גדול בדבר הזה. עשרות באו אליי שהרופאים יעשו להם שיפילו. אני עודדתי אותם שלא יפילו. באה פעם אחת, שעה אחת, להזמין אותי לחתונה של הבן שלה. אמרתי לגברת, אני עסוק, אין לי זמן. מה, לבן שלי, לא אתה עסוק? אתה יודע מי זה הבן שלי, זה הבן שלך. אמרתי, לפני 20 שנה, אמרו לי הרופאים, זה יחגר, יעבר. ותפילי, באתי אליך, אתה השפעת עליי שאני לא אפיל, בזכותך אז יהיה חי, והיום היה לך חופה שלו, אתה לא תבוא לחופה, אתה לא, אני אבוא. הוא יגיד לך, שתעלי למה להגיד לך, אמא, זה אני, את לא מזהה? תגיד לו, לא, אמא, אותי את רצחת בבטן, אני באתי על תיקוני ואת גמרת אותי, אמא. הבן שלה יחכה לה 120 גימטרי הפלה, הוא יכניס אותה לגן הגנם, ואין לה תיקון אם לא עשתה תשובה שלמה. אז אנחנו מדברים פה על שואה, כפשוטו ממש. בחשבון פשוט מדובר במיליונים שמתו פה בעשרות השנים האחרונות. ככה ידע האדם, כל מי שיש לו יד בהפלה, שהוא עודד את הדבר הזה, והוא תמך בדבר הזה בכל אופן, הוא צריך תיקון לרצח. באו לבבא סאלי, אמרה לו, אני צריכה להפיל. אמר לה, אין בעיה, יש לך עוד ילדים? היא אמרה, כן. ואותם גם תפילי? אז היא אמרה, לא.
אז איך תפילי אותו? היא אומרת זאת בבטן, קטן. תביא את הילדים שלך, אני אשחוט אותם ואחר כך אני גם תפילי. היא אומרת לו, לא. אומר, אין הבדל. נהפוך הוא. ילדים שהולכים על הרגליים, זה ילדים שהולכים לחטוא, לטעות, לעשות שטויות. ילד בבטן מלאך מלמדו תורה עם נר דלוק מעל ראשו. את לא מתביישת? לרצוח ילד בבטן? אומר הזוהר החדש דבר עצום ומפחיד. השמה ידה על בטנה, הקדוש ברוך הוא שם את ידו על בניה. אומר הקדוש ברוך הוא, לקחת לי ילד, זה שלי. אני אקח ילד שהוא שלך. מידה כנגד מידה. לא לעשות שטויות עם הגוף. אנשים משקיעים בחומר, בגוף הזה כל היום, גוף, גוף, ועל רבע שעה ביום של הנאה סרוכה הם משלמים כל החיים שלהם. כמה נשים מתקשרות אליי, עקרות, היא לא זוכה לילדים. אחרי ההפלה, הקדוש ברוך הוא מקלל אותה. הבאתי לה חיים לעולם. את רוצחת את החיים, מידה כנגד מידה לא תביאי חיים לעולם. אדם שאומר, אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. תיזהרי אם תעשי הפלה, אוי ואבוי לנשמה שלך. אומר הזוהר שאותה הנשמה שנמצאת במעיים של אותה אישה, היא רודפת אותו עד 120 שנה. למה זה בא לי? מה קרה לי? יש לי פחד, יש לי חרדה. איפה זה בא לי? מחפש את הרבנים. הלו, מי שהורג את בניו, אותו זרע שנמצא בתוך המעיים, יש ולד אחרי 40 יום, אתה הורג? אתה רוצח במינה. אתם תבינו היום טוב טוב כולם, התורה קורא להם רוצחים מדרגה ראשונה. הם נקראים לא רופאים, לא מפסיקי הריון, הם נקראים רוצחים מדרגה ראשונה. וכל מי שהשותף לדבר הזה, כל מי שנמצא בוועדות האלה, כולם נקראים שותפים לרצח. צערנו הרב, בנות ישראל, אותם בחורים לא זהירים, ומכניס אישה להיריון, הולך, רוצה מה שנקרא כמה דקות של הנאה שעליהם אתה תשלם כל החיים שלך. אתם תבינו טוב טוב שהדינים האלה, לא אתה ולא את, תוכלו להתמודד איתם כמעט כל החיים שלכם. שיהיה לכם מאוד מאוד קשה אחרי הרבה איסורים ותיקוני נפש להוריד אותו מהצוואר שלכם. ידעו את זה טוב טוב כולם. על פי חוק 97% מהנשים שמגישות בקשה לקבל את האישור להפלה מקבלות אישור בחסות המדינה לרצוח ולהיות רוצחת עם הקטל של הרוצחת כל החיים שלה. כמעט חצי מנשים שעוברות ועושות הפלה מדובר בנשים רווקות. אדם שנכשל בזה, בין בגלגול זה, בין בגלגולים אחרים, בפרט צריך להיזהר ולעזור לאנשים כאלה. וכך הייתה תפילתו של כהן גדול בהיותו באיכל. יהי רצון שנה שלא תפיל אישה את פרי בטנה, ושיתנו עצי השדה את תנובתם. יהי רצון שנזכה לחיים ארוכים, לבנים ובני בנים, לזרע של קיימה. כן, ביד גול צדק וקרוב ברחמים, אמן.